עוברות ברצף מתפילה לתפילה. והנוסח נשמע לי אשכנזי קלאסי מהדור הישן, עם קצת חידושים. תפילה להעניק כי יעטוף גם זה תהילים. אבל אף פעם לא שמעתי שכך מתפללים את זה. תפילה להעניק כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו השם שיבת את יעדי אל תסתר פניך ממני, זה הפחד הגדול. דוד המלך היה במצוקה איומה כשכתב זאת. כי יעטוף לפי הרמב״ם, כי התעלף מכאב. כ-1,000 בנות יש כאן, בנות 15 עד 20, מכל רחבי הארץ.